את הקנאמבולנס. זה אמבולנס קנאביס, הוא מגן דוד ירוק. יש לנו צ'קלקה ירוקה. ניידת שלנו היא ניידת טיפול מומלץ. יש עליה כל סוגי המחלות שבאמת מומלץ בהם משתמש בראש ובראשונה בקנאביס. בקנאמבולנס שלנו מותר לעשן קנאביס במידה והחולה צריך. אין שם מלאי של קנאביס, לא, לא. שלא צריך לפרוץ לנו אותו, אין כלום בפנים. אמבולנס הוא רכב הסעת נכים. אנחנו משנים חולים למרפאה או למקומות אחרים, לבית חולים. היום המון חולים קונים לעצמם ציוד, אם זה למיצוי שמנים. מדובר בחולים אונקולוגיים שקשה להם לזוז. אנחנו מבינים להם את הציוד, הם עושים מה שצריך, הם קיבלו הדרכה. הרבה פעמים אדם לא צריך כלום מעבר להרגיש שהוא לא לבד מול המערכת. Look, we have here the new machine. This is the first time you work with this, okay? Because the old one, some patient just buy it, okay? So, okay, okay. Having cancer, it's difficult sometimes for me to be able to get out of the house to... Once I get... I have to go to Tel Aviv, first of all, to get my supplies because the delivery service only has 3 strains. So I have to go get my supplies, and then when I come back here, that's exhausting enough. So to be able to just order everything and have it delivered is fantastic. I appreciate it. עד גיל 40 הייתי אנטי-קנאביס. בתוך תוכי הייתי נגד. האמנתי שזה מסוכן. בסביבות גיל 40, אבא שלי חלה, התחלנו לחפש לו כל מיני דברים שיקלו עליו, ואז נכנסנו לרעיון של קנאביס כתרופה. וקלטתי כמה הייתי סטיגמטי. אבא שלי לא הלך ונהיה צעיר יותר, אבל אין שום ספק לאף אחד שהאיכות חיים שלו מאוד השתפרה. במקום שהיה יושב בכיסא גלגלים שלו וצועק לשמיים מכאבי, הוא היה יושב, מחייך, מסתכל, מזהה אותנו, כן, מסתול, אז מה? ונפטר, זיכרונו לברכה, לפני כשנה וחצי. בייסורים קשים לצערי, וכשהוא נפטר, הרכב הזה, זה רכב שהכי הגדול יוסי קנה, שישרת את אבא ב... וכשאבי נפטר, אז עלתה שאלה אם נפרק את המעלית נכים וזה, ואז האחים שלי באמת נתנו רעיון. חבל לפרק, זה יעזור לאנשים אחרים, אז נשאיר אותו ככה. והכנסנו אותו לצבע, עשינו את השלטים. התגובות הן נלהבות מאוד מאוד. מצפצפים ברחוב, מזמינים אותנו. אנשים עוברים פה, עוצרים, מסתובבים עם האוטו, יורדים לצלם עם הקנאמבולנס. אני מרגיש שזה, איך אני אגיד, חובה אישית לעשות קצת עבודות שירות לתיקון העוול שעשיתי במהלך הספסוף. אני הייתי לא בסדר. אני הייתי חלק מהספסוף, מוסק. מישהו גנב את הדעה שלנו. מישהו שנורא אהב את הרעיון והשם אמר, תרשום עליו פטנט. אני אומר, למה? שלא מישהו מחר ירשום. אני אומר, אדרבה. שיקומו כמה שיותר קנאמבולנסים, ומי שרוצה שיבוא לפה, אני אדביק לו את המדבקות.